שלום. שלום לך, בין אם אתה בטירונות, בין אם אתה בקו, בין אם אתה באימון, בכל מקום שאתה נמצא. אני רוצה לומר לך משהו מאוד חשוב. אנחנו קוראים בפרשת בו, השבוע, בעזרת השם, נקרא על כך שהקדוש ברוך הוא מחזק את משה. משה הוא חזק, נכון? אבל מחזק אותו. לקראת המשימה הבאה, בו אל פרעה. כי אני הכבדתי את ליבו. בוא. אתם כולכם ודאי מכירים את השאלה, שמעתם אותה לא פעם, למה לא כתוב לך אל פרעה? למה בוא אל פרעה? והתשובה היא, איפה אתה חושב שאני נמצא? אני שם. אני שם איתך, במשימה הגדולה הזאת שאתה הולך עכשיו להביא גאולה לעם ישראל. זה לא קל, זה צריך כל פעם לחלץ מתוכנו עוד כוחות. אפילו משה צריך, בכל שלב שהתקדמות, הוא צריך לחלץ מתוכו עוד מדרגה רוחנית. לא לחינם אמר הרי הקדוש, שכל מכה, עם ישראל צומח עוד קומה. 10 ספירות, 10 מאמרות של בריאת העולם. אבל כל פעם, לפעמים, הצמיחה של הכוח האלוקי שבתוכנו, שמתגלה דרכנו, הוא בא דווקא דרך התמודדות. דרך חיסול הקליפה. אנחנו כמובן היינו מעדיפים שלא יהיה קליפות, ולא נצטרך לחסל אותן ולקלף אותן. אבל יש, יש. ואי אפשר להגיע למתן תורה בלי לקלף את הקליפות. ואתם עכשיו שלוחים של כלל ישראל להסיר את כל הרוע העולמי. אני רוצה לומר לכם, תדעו לכם, אנחנו מתקדמים. אנחנו לא במכה ראשונה. מכה ראשונה אולי הייתה בתשח. באמת הייתה קליפה מאוד קשה לעם ישראל, מאוד קשה. בתנאים לא תנאים, אילולי השם שהיה לנו, אמר לישראל. אבל ברוך השם, ניצחנו אותם. ששת הימים, זה גם לא היה בתנאים פשוטים, בכלל לא תנאים פשוטים, אני הייתי אז ילד, אני זוכר. ברוך השם, הקנו אותם. ועם ישראל התקדם, וככה כל פעם, דרך זה שהקליפה בעולם נחלשת, הקדושה בעולם עולה. אתם זוכים להיות, קשה לומר, אבל זה אמיתי, כמו משה. כמו משה. ממשיכים את המלחמה בקליפה כדי שיצמח אורם של ישראל. איזה זכות יש לכם? אפשר לקנות בכם. אני יודע שזה לא, אתם לא מרגישים את זה, שאתם נמצאים ככה בשמש, בקור, רחוק מהבית. אבל זאת האמת. אשריכם, השם עמכם, היא רצון שהזכות הזאת שלכם עכשיו, שאתם עושים, תביא ברכה לכם, למשפחה, לילדים, לכל עם ישראל. לא תעזוב אתכם לעולם. וממש, בהצלחה.